נתן זך, שם עננים. שם עננים. כאן הם עוד לא כל כך צפופים, צמריים. שם אולי סופה, אולי רוח. כאן עוד לא. כאן אני עומד, והערב מטווה מראה שהנייר לא יכיל. גיל כזה הלילה, וירח כמו ירח, וענן משי דק קורן אור. לא סק עננים כבד, תפוח כמו שם באופק. שם אולי סופה, כאן עוד לא. בוקר טוב ונעים לכולם.